שלום ותודה שהצטרפתם אלינו, אנחנו בדיון נוסף. החל מהחודש הקרוב, זוגות הנמצאים בסכסוך משפטי, כגון, סכסוך משפחתי, כגון הליכי גירושין, יחולבו לעבור עד 4 פגישות ביחידת הסיוע של משרד הרווחה של יד בתי המשפט, וזאת כדי לנסות ליישב את הסכסוך. הרציונל שעומד מאחורי החוק אותו הובילו חברות הכנסת מרב מיכאלי ושולי מועלם, הוא שהתדיינות משפטית ישירה מסלימה את הסכסוך ומוטב לנסות להגיע לפתרון לפני הגעה לשופט או לדיין. המתנגדים אומרים מדובר בעונש כפול. לרוב אנשים מגיעים לבית משפט אחרי ניסיונות גישור עצמאיים ועכשיו יחויבו להליך נוסף, וכמובן יש את אלו שלא מוכנים לשבת לגישור בשום מקרה, וכעת גם הם יחויבו. איתנו באולפן חברת הכנסת שולי מועלי מהבית היהודי, עובדת הסוציאלית בלהה איילון ממשרד הרווחה, ועורך דין יונתן קדיר, מומחה לדיני משפחה. שלום לכם, ואני רוצה לצרף אלינו חברת כנסת נוספת שהובילה יחד איתך, חברת הכנסת מועלם, את החוק, ואני אומר שלום לחברת הכנסת מרב מיכאלי, מחנה הציוני. שלום גיל. את יזמת את עניין הסדר ההתדיינות בסכסוכי משפחה, אבקש שתרחיבי בעניין וגם תסבירי מה בעצם גרם לך להוביל את ההצעה. שמת לב בטח שבזמן האחרון מדברים הרבה על חזקת הגיל הרך. מה זה מדברים? רבים, צורכים, קוראים, לגזרים, זה את זה, זו את זו, ואת הילדות והילדים שבאמצע. זה, וזה רק חלק מהמאבק המר הנוטף דם, באמת, הנוראי, שמתרחש במדינת ישראל okay. בזירת הגירושין, שאין מישהו ומישהי שלא מכירה אותו. אם לא על בשרה, אני מקווה, בשביל כל אחת ואחד שלא על בשרו או בשרה, אז ממישהו או מישהי בסביבה. באמת, זירת הגירושין הפכה להיות ממש זירת קרב מדממת. עכשיו, העניין של מרוס הסמכויות במדינת ישראל לא תורם לזה. לא תורם לזה, כמובן, גם העניין שאנחנו חברה שחיה בסכסוך ויש לה תרבות של סכסוך. אבל בסוף יש גם מה שהחוק יכול וצריך לעשות בשביל לנסות לצמצם במקסימום גם את המריבות ובעיקר את הפגיעה בילדות והילדים. מזה באתי לזה. עכשיו, אני חשבתי שהמצאתי איזה גלגל, אבל כשהתחלתי לעבוד את זה גיליתי שאלף יש מקומות בעולם שבהם חוקים מהסוג הזה פועלים ובהצלחה מסחררת, ושתיים, שבמדינת ישראל הייתה ועדה שקוראים לה ועדת שנהב, שבאמת דנה בנושא הזה והציעה כל מיני הצעות, ולשמחתי במשרד המשפטים, הגורמים המקצועיים ידעו בהחלט על מה אני מדברת וגם תמכו בדבר הזה. אז החוק שלי מוזג יחד עם המצאה ממשלתית, ואני מאמינה שהגענו לחוק שהוא ממש טוב, והוא נכנס לתוקף ב-17 ביולי, כמו שאתה ודאי יודע, טוב לפחות כמוני, והוא, אני מאוד מאוד מאמינה, יוריד מאוד את רמת האלימות בגירושים, יוריד את רמת המריבות, את רמת סירובי, את מספר סירובי הגט, את מספר סירובי המזונות, וישמור גם על ההורות וההורים, גם על הילדות והילדים, והאמת, גם אני מאוד מקווה, יחסוך להם המון המון כסף על מריבות בבתי משפט. חברת הכנסת מיכאלי, גישור זה עניין מקצועי. את לא חוששת קצת מחוסר הניסיון של אותם פקידים שישבו מול הזוגות המתגרשים? זה עניין רגיש, דיני משפחה. אז אני שמחה שאתה שואל את השאלה הזאת, שהיא שאלה נכונה ומצוינת. העניין הוא שמה שקורה בחוק הזה, שכל כזאת תביעה שמישהו מהצדדים רוצה לפתוח, לא תוכל להיפתח בבית המשפט, אלא ביחידת הסיוע הסמוכה, או לבית המשפט או לבית הדין. עכשיו, יחידות הסיוע פועלות כבר 17 שנה, וזה בדיוק מה שהן עושות. היום הן מתעסקות עם המשפחות הכי קשות, הכי אלימות. היום השופטים מעבירים אליהן את המקרים האלה, כשבית המשפט עומד חסר עונים, ולא מסוגל לקבל פתרון ולהגיע לשום החלטה. עכשיו אנחנו הופכות והופכים בעצם את הסדר. אנחנו ניתן ליחידות הסיוע שהן מיומנות מעין כמותן בלהביא זוגות ולהביא משפחות במשבר למצב הטוב ביותר האפשרי, לנסות להביא אותם לדרך של הסכמה לפני שהלכו ועשו את כל הבלגן בבית המשפט ובזבזו שנים במאבקים בבית המשפט. אלה באמת עובדות ועובדים, עובדות ועובדי מדינה הכי מקצועיות, הכי מיומנות והכי מבינות את המטריה הזאת בדיוק שיש לנו. אנחנו בחוק שלנו הוספנו גם יועצות ויועצים משפטיים, ויחידת הסיוע אגב רשאית להזמין כל איש או אשת מקצוע שהיא מוצאת לנכון בשביל באמת לוודא שהתהליך מתקיים בצורה הטובה ביותר. ככה שכל הדברים האלה באמת נחשבו וגם כל הגורמים השתתפו, זאת אומרת גם עורכות ועורכי הדין לענייני משפחה, הלשכה בסופו של דבר הלכה איתנו, גם הרבה מאוד אנשי ונשות אקדמיה מהתחומים האלה של שנים של מחקר, אחת אגב ספציפית שמלווה את יחידות הסיוע הרבה שנים, כולם היו בתהליך, שמעתי כמה שיותר דעות וניסיונות מהעבר, ובסופו של דבר, כמו שאמרתי לך, אני מאמינה שהחוק עושה את העבודה הטובה ביותר האפשרית.
לסיום בקצרה, בבקשה, איפה עומדת אותה הצעה כרגע? לא הצעה, חוק. כמובן, חוק שעבר כמובן, לפני שנה וחצי. כמובן. עבר בשבוע, סופית עבר בשבוע האחרון של הכנסת הקודמת. היה צריך כנס לתוקף, נדחתה כניסתו לתוקף. ב-17 ביולי, טפו טפו, אם תרצה השם, נכנס לתוקף חוק יישוב סכסוכים במשפחה. וכמו שאמרתי, אני ממש מחזיקה אצבעות לכולנו שהוא יעבוד כמו שצריך. תודה רבה לך, חברת הכנסת מרב מיכאלי, מהמחנה הציוני. תודה רבה, גיל. חברת הכנסת שולי מועלם, אני רוצה להמשיך את הקו שדיברתי עם חברת הכנסת מיכאלי. זוגות שמתגרשים לרוב, לא, יודעת מה, לא לרוב, חלקם מגיעים במצב שהדבר האחרון שהם רוצים זה עכשיו להיכנס לחדר עם בילה ולהתחיל לדבר על עצמם. אז למה לחייב אותם? בן אדם רוצה להתגרש, תאמינו לי, עבר כבר כברת דרך. מה עכשיו אתם מחייבים אותו להיכנס לחדר ולחשוף את העניין הכי אישי שלו בפני אדם זר? אז אנחנו כתנאי אומרים, לגירושים. אנחנו אומרים אמירה ברורה. מדינת ישראל אומרת בחוק הזה אמירה ברורה. כיוון שאנחנו מבינים את ההשלכות הגדולות שיש על הורים וילדים ועל החברה בכלל בתהליך של גירושים שמביא לאיזה סוג של הסלמה, גם למחירים רגשיים מטורפים, גם למחירים כלכליים מטורפים, גם לעלויות נוספות שמתרחבות סביב הזוג והילדים האלה, מדינת ישראל אומרת אנחנו רוצים להוריד את הלהבות. אנחנו מציעים לזוג הזה דבר פשוט. בואו תנסו להגיע לתהליך הגירושין, לא מתוך הסערה הזאת שאתה... אתה מציע, את מחייבת. אני מחייבת, כי אני חושבת שכחברה יש לנו אחריות. והחברה שלנו אומרת פה דבר ברור. אבל זה קצת פטרנליסטי. לא, זה ממש לא פטרנליסטי. בן אדם רוצה להתגרש, את אומרת לו, לא, אתה עכשיו תלך ותשב אצל עובדת סוציאלית. כן, כדי שהגירושים שאתה רוצה, כדי שהגירושים שאתה רוצה, יעשו בדרך שתפגע בך ובילדים שלך הכי פחות. והדרך שתפגע בך ובילדים שלך הכי פחות, היא הדרך שלהגיע לתהליך הזה, לא עם הלהבות בשמיים. אפשר להנמיך אותם. אנחנו מציעים 4 מפגשי מהות, איזושהי התחלה של תהליך של להבין בכלל את העולם שאליו הם נכנסים. רגע לפני שמתחילה ההידיינות המשפטית, ומי ייקח מה, וכמה יהיו הסדרי ראייה פה וכמה יהיו פה. יש המון המון אלמנטים שאפשר להגיע אליהם בהסכמה. וצריך ונכון להגיע אליהם בהסכמה. אבל תבוא אלייך אותה אישה ש... לצורך העניין, וזה קורה, מקרים שבהם תפסה את בעלה בוגד בה, או להפך, בעל שתפס את אשתו בוגדת, שהם לא רוצים לראות אחד את השני יותר אז לעולם. אז ליחידות הסיוע. ואת מחייבת אותם להיכנס לחדר סגור לא, ולדבר. אני לא, אני מחייבת, כן? אני כן, אני מחייבת לא, להיכנס ליחידות הסיוע, ואני אומרת, יש שם אנשי מקצוע לאלה ולאלה. יושבים שם אנשים שהם אנשי ייעוץ, אנשי טיפול. אני במכוון מדגישה את זה, כי תכף יתחיל פה הדיון, רגע, האם זה לא סיוע משפטי? לא, אז אני שמה את זה על השולחן. 4 פגישות המהות הם לא ייעוץ משפטי. הם ייעוץ טיפולי, הם ניסיון לעשות תהליך גישור. יהיו שם גם עורכי דין, כי אנחנו מבינים שגם ב4 הפגישות האלה יש צורך, למשל, באותו עניין של סעדים זמניים, יש צרכים נוספים שצריך לדבר עליהם. אבל אנחנו אומרים, יש לאנשי יחידות הסיוע במקצועיות המאוד מאוד גבוהה וטובה שלהם, אפשרות להגיד, תשמעו, את הזוג הזה... אנחנו פותרים. לזוג הזה מספיקה פגישה אחת. תזכור, אנחנו מדברים עד 4 פגישות. יכולה יחידת הסיוע לומר, הזוג הזה בא בפניי, מספיק בפגישה אחת, הם הבינו, אנחנו מבינים, אנחנו מתקדמים, הם הולכים ממילא, הם הולכים ממילא לגירושים. לא רוצה. לא רוצה, אז תגיד לא רוצה, ונסתפק בפגישה אחת. בוא, אנחנו כולנו אנשים מבוגרים. אני יכולה לרצות שכמה שפחות זוגות יתגרשו. אני יכולה מאוד מאוד לשאוף שכמה שיותר זוגות הגיעו לתהליך הגירושים בהסכמה ומתוך איזושהי הבנה איך למנוע את הפגיעות בעצמם ובילדים שלהם. אני לא יכולה לחייב אף אחד להמשיך את התהליך. ולכן מלכתחילה כל הסערה הגדולה שהתעוררה בקרב כל מיני אנשים מאוד מאוד נרגעה. ככל שנכנסנו לעומקו של החוק ועומקו של התהליך, שתכף בילה באמת תיתן לו את הפן המקצועי, יושבים שם אנשי מקצוע. לא אמרנו, בואו נכניס אנשים מהרחוב ליחידות הסיוע, ועכשיו יפתחו בפניהם בני הזוג האלה את ליבם. לא, יש שם אנשי מקצוע. המטרה היא ברורה.
למדינת ישראל יש אחריות על איך נראית החברה הישראלית. אז אני רוצה בנקודה לחברות הזאת... הכנסת יש אחריות על איך נראית החברה הישראלית. לפני שאני שומעת הפעם המקצועי מבילה, אני רוצה לשאול אותך, עורך דין כניר, אתה מייצג הרבה בבתי דין, בתי דין רבניים, במשפט לעיני משפחה, אומרת פה חברת הכנסת מועלם, גם אומרת חברת הכנסת מיכאלי, יש יחידות סיוע, הן כבר עובדות המון שנים, יש, אני, הם בעלי מקצוע, עומד תסביר את זה גם בילה, שהם יודעים ויודעות איך לגשת אל הזוגות, על מה המאומה. אז הם ישבו פגישה, לא טוב, התקדמו. אז אני אתחיל קודם כל בהפתעה קטנה, אני חושב שהעיקרון בחוק הוא נכון. צריך לנסות להסדיר, אפשר לנסות לגבש הסכמות, זה דבר ראוי. אבל, וזה אבל הגדול והפיל שממנו ניסו להתחמק, ואולי עשו רעה גדולה יותר, כל נושא מרוץ הסמכויות הפך להיות חמור באופן קיצוני, במסגרת החוק החדש שחוקקו, אם פעם ידענו שכשאתה פונה לבית המשפט לענייני משפחה, כל ההליכים אחר כך יהיו בבית המשפט למשפחה, ולהפך, אם פעם ידענו שבבית הדין, אם פנית הראשון, כל ההליכים יהיו בבית הדין הרבני. היום, החוק החדש יצר מצב, אנומלי, מזעזע בעיניי, אתה יכול להגיש בקשה לבית המשפט, ויכול הצד השני להגיש בקשה אחרת, צעד דחוף, לבית הדין הרבני. כאשר, אם נקרא את דברי ההסבר לחוק, אומר בסעד דחוף, אומר המחוקק בדברי הסבר, במידה ויעלו טענות בדבר חוסר סמכות של ערכאה שיפוטית אליה הוגשה תובנה, על הערכאה שיפוטית להזדקק לטענת הסמכות. אנחנו יצרו לנו בחוק הזה מצב שבו יש מרות סמכויות פנימי. הכרעה במסגרת בקשות לסעד דחוף, למזונות זמניים יכולה לעלות טענה של היעדר סמכות. אנחנו נמצא את עצמנו, אם רצו למנוע סכסוכים משפטיים, אם רצו למנוע שעורכי הדין יחרחרו ריב, הדרך הנכונה, המהותית, היחידה, הייתה לפתור את מרוץ הסמכויות. אבל לעצם, נשים רק את מרוץ הסמכויות בצד, לעצם העניין שעובדות סוציאליות יקבלו כל זוג, בעצם זה כל זוג שרוצה לפנות להליך גירושים. זה טעם מפגר שבעיניך זה... בעיניי יש פה שני אלמנטים שאינם נכונים. האחד, אני לא חושב שיחידת הסיוע ארוחה כרגע, ולכן זה לא הזמן. לא בתשמע. שתיים, מהותית יותר. אני אומר, סטטיסטיקה לא מבוססת, אבל עקרונית לפי ניסיון חיי. אנחנו רואים שזוגות רבים אינם מגיעים לעורכי דין, אלא לצורך אישור הסכם, כי הם מחליטים שהם רוצים להתגשר. היום, בחוק החדש, כפי שאני רואה את זה, אין להם את המוטיבציה, אלא קודם כל לפנות לבית משפט. אנחנו יוצרים מצב שהם צריכים קודם כל לפנות לבית משפט, כי במידה ולא הגיעו להסכמה בגישור, שניהלו חודש, חודשיים, שלושה. גישור שהוא לא אצל... שהוא לא אצל יחידות הסיוע. הם ניהלו במשך חודשיים אצל מגשר, כי הם רצו להגיע, הם החליטו, ישבו שני אנשים בצורה סוברנטית, ואמרו, אנחנו רוצים להסכים על הסכם סופי. זה ראוי. אבל אם לא הגיעו בסוף להסכמה, מגישים בקשה, ואז הם צריכים עוד פעם לעמוד בפרק זמן שיכול להגיע ל-85 ימים. יכול להגיע ל-85... ממש מתאים. 45 יום זה השלב הראשון. 10 ימים לתת הודעה. 15 ימים להגיש תביעות. גבירותיי, אני אומר לכם כך, אם אתה מייצג גבר שפונה לבית הדין הרבני, ומטרתו היא למשוך, אני עושה, זה מאוד פשוט. 45 ימים, אבל לא, אבל החוק שיצרתם, אין לכם שליטה, כי הבעל משתף פעולה. אז יש 45 ימים ראשונים שהוא משתף פעולה, ואז יש לו 10 ימים לתת הודעה, אם הוא רוצה להמשיך בהליך והוא נותן הודעה. אבל אם הוא רוצה, אז היא יכולה להכין כבר את התביעות ואחרי 10 ימים. אבל יש, ואז אנחנו רואים בחוק, ואני לא ראיתי... רגע, אז בואו בשלב, אני רוצה רגע לשאול אותך, גברת אילון, תראי. יש פה הרבה סוגיות שאלות. אבל בואו, לפני הכל, רוצה סוגיה טכנית. ברשותך, אני מוכרחה לתקן כמה תיקונים. תיקונים שנייה, רק הסדר. יש עניינת על הערכות. הרי אם אנחנו מדברים על סטטיסטיקה של זוג אחד מתוך שלושה, שזה הסטטיסטיקה... אבל זה כלל, לא, לא, לא. כלל ארצי. לא, זוג אחד מכל שלושה, 80-90 אחוז, מתגרשים בחוץ, מגיעים רק לחתום הסכם, או בבית הדין, או להתגרש, או לחתום הסכם, הם לא חלולים בעסק הזה בכלל. אנחנו מדברים רק על ה... אני לא יודעת אם יש מספרים. ה-20 אחוז שמגיעים לפתרו של בית הדין, אגב, לא הזכרת בהתחלה, ובית משפט. אותו החוק נכון לבית הדין. אבל דיין או שופט? לא, אבל בית משפט ובית הדין הרבניים. לי יש גם יחידה, מנהלת כמה יחידות של עובדים סוציאליים, ולא פקידים, עובדים סוציאליים, והם כולם גם בבתי הדין הרבניים. אני עובדת באזור חיפה וחדרה. אז מדובר בכלל בעובדים סוציאליים, עם הכשרה באמת לא שום... אני לא יודעת, לא רוצה לפגוע בשום בעלי מקצוע אחרים בתחום הזה.
אנחנו עובדים שעובדים כבר 17 שנה בתחום הזה. כל העובדים בעלי תואר שני, לפחות 10 שנים כשהם התקבלו, הם כולם עם הסמכות, ברוב, יחידות סיוע, הרוב הגדול, הם הסמכה נוספת של, גם אני עברתי בעצמי, טיפול משפחתי, אז אתה מוסמך עוד כמה שנים, ואתה עוד עושה צפייה, צופים בך, וכל העובדים ביחידות סיוע יש להם תואר שני. אתה יודע שם משהו, מדהים לזה לחלוטין, זה לא, ברור לך. אבל אנחנו היום 70 עובדים ביחידות סיוע. את צריכה 1,700 אולי. לא, למה? כי ההליך הזה הוא הליך שלוקח זמן. זה מינימום 45 דקות. לא, אבל זה... למינימום, זה... מספרית כבר בנו את זה, ויוסיפו, אם יצטרכו, יוסיפו עוד עובדים. אני מנסה להבין כמה אנשים את צריכה כדי להכיל את כל המחוז. זה לא נכון, הכל נבדק, דבחן. החוק יצא אל דרכו ב-17 ביולי, כי המערכת מוכנה. אני לא חושבת, עוד אף אחד לא יודע, באמת, אספו את המספרים. כשמדובר בבתי, נורא מתאה, בבתי משפט מספר התיקים, אבל יונתן יודע, סליחה, מותר? ברור. יונתן? ולא עורך דין. הוא יודע טוב מאוד שזה המון בעשות, המון תיקים נוספים. תיק משפחה זה לא כל התיקים שנספרים בתי המשפט. וכבר נבדק העניין הזה. ההנחה היא שכמו, שאנחנו נתחיל להתמודד, והוא יגדילו את המספרים. נגיע תוך שנה ל-100 עובדים, וזה לא כצעקתה, באמת שלא. עכשיו לגופו של עניין, לגופו של החוק, זה לא חוק גישור, יחידות הסיוע לא הולכות להיות מגשרות. האנשים יצאו החוצה, יחידות הסיוע ינסו לעזור לאנשים לעשות פסק זמן של 45 יום בלבד, ולתת להם, זה נקרא מהות, זה מידע, היכרות ותיאום למה שהם רוצים לנסות להביא אותם להידברות. תאמין לי, יש דבר שהוא לא מדובר אף פעם, והוא הכי דרמטי בתביעות המשפטיות שאי אפשר להגן עליהם. אי אפשר. אתה התחלת את דבריך בזה שמה הם יבואו לאיזו אישה לביל שתשמע אותם? אתה יודע מה קורה כשאחד מהצדים מגיש תביעה, ספר כזה של תביעה, כי הוא חייב לפתוח ככה, עם השמצות מזעזעות, זה עובר 10 ידיים, כי זה מגיע לפקידה ומגיע לעוד פקידה, נכנס לאולם, ושם יש עוד כמה שומעים, וגם ההבטחה לפעמים, אז שם הכל נחשף אצלי בחדר. זה בדלתיים סגורות. בדלתיים סגורות יש לזה אינסוף משתתפים. אצלי בחדר, שום דבר לא נכתב. יונתן היה אצלי בחדר כבר בעבר. הכל חסוי, מילה לא נאמרת. אף אחד מלבדי ומי שנמצא בחדר לא יכול להוציא מילה החוצה. אז זה בדיוק ההפך. חובה עלינו רק כשיש סיכון לילד, יש לי חובה דיווח כעובד סוציאלי. אז כל זה יעשה בדלתיים סגורות לחלוטין. כל מה שמגיע לבית משפט, לא התביעה המזעזעת שגורמת לרגרסיה נוראית בזוג שכבר הגיע, לא הצליח להידבר והגיע. ואז נכתבים דברים שאתה לא רוצה לדעת. ואז הצווי, גם הצד השני מגן על עצמו ככה. ואז אנחנו מתחילים, ואני אשמח להמשיך בעניין. הנקודה המרכזית שאני מבחינתי שומעת, ואנחנו אמרנו, הצעת החוק הזאת היא עברה תהליך, תהליך ארוך. זאת אומרת, זה אחלה לשבת פה עכשיו ולהגיד, לא מוכנים, אין מספיק אנשים. אני, אתה פתאי לאתגר לא, אותך. אתה לא, אתה כן, אבל עורך הדין, תשמעו, הצעת החוק הזאת בכנסת הקודמת עבדו עליה שנה, עבדנו עליה שנה, בדיונים אינסופיים, עם שמיעה של אנשים רבים, הצעות החוק, גם של חברת הכנסת מיכאלי וגם שלי, מהדהדות את ועדת שנהב, שאמרה דברים ברורים לחלוטין. דבר נוסף, זה לא סתם לא נכנס מיד עם כניסתה של שרת המשפטים. הרי כבר חלפה יותר משנה מאז שהממשלה הזאת התחילה. מה עשינו בשנה הזאת? הרי דנו על זה, הבאנו תקנות, דיברנו על התקנות, בדקנו את הדברים. בסוף, בסוף יש אנשים שהם נורא נורא מקצועיים בתחום הזה. זה לא מרב מיכאלי ולא אני. ישנם אנשי טיפול וישנם עורכי דין לענייני משפחה ששנים רבות בתחום. הם שם, הם איתנו. הלכנו עם זה, עם האנשים, מתוך ראייה אחת, מה נכון לבני הזוג והילדים שלהם. עם כל הכבוד ליחידות הסיוע, לעורכי הדין, לבתי המשפט ואפילו לבתי הדין הרבניים. אני חושבת שמה שצריך לעניין אותנו זה הזוג וילדיו. הזוג וילדיו שמתגרשים, איך אפשר להביא אותם אל המקום הזה? בתוך כל הכאוס הזה, בתוך הסיפור הקשה של המזונות, וחזקת הגיל הרך, שכמו שאמרה חברת כנסת מיכאלי, עכשיו גם כל הכנסת נסערת בתוך זה, ובתוך הסיפור של הסדרי ראייה, ואיפה ולאן וכו', איך מביאים את הדיון הזה מתוך מקום שהוא טיפולי, מתוך מקום שהוא לא דיון משפטי, כי הרבה שנים הלכו פה על הדיון המשפטי, והדבר
לא גרם פה טוב. לא גרם פה טוב, וזה לשון המעטה. אז בואי תלך, רוצה כנראה להתייחס, אני רוצה גם לגלגל איתך קדימה, מה אתה מעריך שיקרה, ואנחנו נבחן את זה, אנחנו עוד נעשה תוכנית נוספת. כולנו נבחן את זה, כי הצעת החוק הזאת היא הוראת שעה, בואו. אבל בואו נקליט את הצפי שלו. אבל זה הוראת שעה שכל שנה אנחנו חייבים לדווח למשרד המשפטים, למשרד הרווחה, ואחרי שלוש שנים רק, זה הוראת שעה. בואו נשמע אותו, ואולי נעמיד אותו על טעותו בעוד שנה. אני אשמח, שלא יש שום ספק, אני אשמח מאוד שהחוק יצליח. שלא יש שום ספק. אבל כמי שעוסק יום-יום בדיני משפחה, הרעה החולה שלנו זה המרוץ סמכויות. ואם הפחד הוא מעורכי הדין שמחרחרים סיטואציה ומונעים הסדרים, מה שעשו כאן בחוק הזה, שהוא חוק, נגמר, ברור, נכנס לתוקף, אבל מה שעשו כאן יצרו מרוץ סמכויות פנימי. כשהסתיימו אותם 45 יום, יחזרו עורכי הדין, ושוב יתנו את חוסר טענת הסמכות. מרוץ הסמכויות יתחיל ב-45 יום, אבל יצרו מרוץ סמכויות עוד קודם לכן. כדי שהציבור שצופה בנו יבין, מה שאתה בעצם אומר שיהיה כאן ניצול ציני של ההליך הגישור. אם ניסו ליצור מצב של מניעת מריבות, הפוטנציאל למריבות הוא גדול באופן משמעותי, ואני חייב להתעכב על נקודה שאמרה בילה, ופה אנחנו לא חלוקים. שוב, סטטיסטית, על פי הבנתנו, 80% מהתיקים, לא מגיעים בכלל לבית משפט. נכון. החוק הזה חוקק לשיטת המחוקקים עבור אותם 20%. אני אגלה סוד ידוע, מתוך כמחצית מאותם 20%, אין להם שום אינסנטיב, לא יגיעו להסכמה, אלא צריכים את פסקי הדין, ולכן החוק לא יעזור להם. המצב הוא בעצם שניסו לפתור משהו, אני מקווה שזה יצליח. מה שבעצם אתה אומר, ש20% מהמתגרשים, כשהולכים לבית המשפט, הם בעצם רוצים פסק דין, הם לא רוצים, אבל בדרך כלל אחד מהצדדים חייב לעבור את ההליך שבו צד שלישי, אותו שופט, אותו דיין יאמר לו, יחליט בשבילו. הרי הדבר הכי מתוק בחוק, ואני אומר במפורש, זה היכולת לקבל החלטות בשביל עצמך, כי אין משהו יותר בריא מזה. אבל יש אנשים שאנחנו לא יכולים לאפשר להם, כי הם לא מסוגלים. ואנחנו, לא, אנחנו, שמה, שאמירה פרנז, שבית משפט, כי יש צדדים שאנחנו רואים, אני אומר לך, אני אתן לך דוגמה, אני, חברת הכנסת, אני אתן לך דוגמה של החיים. בעל, לשני הצדדים היה 1,000,000 שקל בחשבון הבנק. הבעל משך את המיליון שקלים והקפיא את החשבון המשותף ששימש את הצדדים. באה אליי אישה לייצוג. האם באמת מישהו חושב שאני אתן לה עצה לשבת ביחידת הסיוע? כי היא לא יכולה לפנות בשום סעד. היא לא יכולה לקבל את... אני לא אתן לה בשום צורה... אתה לא צודק. אני לא צודק, אני לא אתן לה שום הצעה. אנחנו עורכי דין יחידות הסיוע בדיוק בשביל הסעדים הזמניים. אבל אין לה סעד זמני. אין לה סעד זמני שהיא יכולה לקבל את החצי מיליון שקלים שלה. כי לפי הצעדים הדחופים... אבל עשיתם שימור הקיים. אנחנו לא, אין ש... שוב, אני... אנחנו נמצאים במצב שאין פה פתרון. ולכן להעמיד אישה במצב כזה שהיא מצויה במצוקה, זו מקום שבו אין לחידת הסיוע תשובה. תודה. אני כמובן חלוקה לך לחלוטין, אני חושבת שיש מענה גם לנושאים של מצוקה. אני חושבת שצריך לאפשר את התהליך הזה, מתוך הבנה ששמנו כבר בתוך החוק, ובשרת המשפטים שמה בתקנות, אני רק מסיימת, דווקא הגנות ברורות גם על גברים וגם על נשים, במציאות שהיא לא מציאות שברור לגמרי שהמצב עומד, אלא כמו הדוגמה שאתה נראה. בואי נלבילה, אתה עכשיו תוכל להתייחס לכל הדברים שאת רוצה. כן, אוקיי, תודה רבה. בבקשה. אני מוכרחה להגיד שאני מקבלת מה שיונתן אומר. יש אנשים, ואני בהחלט מכירה אותם, אנחנו עובדים כבר 17 שנה, ורואים את האנשים בחדר, ומגיעים עם חלקם להרבה מאוד הסכמים, ועם חלקם לא לכל פתרון הסכסוך, למרות שגם המון גישורים, כי יש היום הליך של יישוב סכסוך, שהם פונים ומגיעים אלינו ישירות, וזה הליך שאנחנו כן מצליחים בו. מה היה רבו? זה לא מספק. זה אבל לא מספיק. יש, אנחנו מאוד מקווים, אם כל שנה יחולו הפחתה בפניות לבית משפט של 10%, באמת לא נפתור את כל הבעיות. אני מאוד מסכימה איתך, יונתן. אבל אם נגיע ל-30% פחות פניות לבית משפט, זה להציל מאות או אלפי ילדים. אני באמת, אני לא מגזימה. אלפי הורים וילדים. אבל גם ילדים, הורים צריך להציל הדרמה מהתהליך הקשה הזה. שנפגעת במקרים הקשים, שעוד מועצמים בזה שהם הולכים למעט,
לבית המשפט להידיינות ולא פותרים את זה באיזושהי צורה אחרת, זה הילדים שמשלמים מחיר מאוד מאוד כבד. ולכן אם נגיע להפחתה של 30% בפניות לבתי משפט במהלך 3 שנים, לדעתי זה יהיה נפלא. תמיד יישארו המקרים האלה, תמיד יישארו מקרים בבתי משפט. זה ברור לחלוטין, וכן אני מסכימה שיש אנשים שצריכים את האח הגדול, את האב שיושב ומחליט עבורם. אבל צריך לפחות פעם אחת לשמוע אותם. אנחנו לא במקום עורכי הדין. עורכי הדין, אם רובם ילמדו עכשיו גישור ויקבלו את ה... אנחנו מפנים. בתוך הגישור שלך ייכנסו עורכי דין, נכון? או שאני מכנה אותם... אחרי מהפגישה השנייה בתוך 4 מפגשי המהות. ייכנסו להסבר. את יודעת מה קורה כשנכנסים... לא, לא, אבל זה עורכי דין מאוד... לא, עובדים... לא, זה באי כוח הצדדים. לא, לא, מצוין, באי כוח הצדדים בתוך התהליך הטיפולי. אני... תקשיב, אנחנו יודעים את זה. לא לחברת הכנסת מיכאלי ולא לי, ובטח לא לאנשי משרד המשפטים, יש בעיה עם עורכי דין. אנחנו חושבים שעורכי דין הם רצויים ונכונים בתהליך. אנחנו רק חושבים שנכון מאוד שהתהליך הזה יהיה מתוך מחשבה איך להפחית את ההידיינות המשפטית ולא להגדיל אותה. תשברו את העניין. אז יכול להיות שהשלב הבא הוא תיקון מרוץ הסמכויות, אבל אי אפשר במשך כל כך הרבה שנים, בגלל שלא מצליחים להגיע להסכמה על עניין מרוץ הסמכויות, להגיד אוקיי, או שאנחנו מאפס או מאה. לא, אז הבאנו הצעת חוק מצוינת, שכמו שאמרה בילה, אנחנו יכולים לעזור בה למאות ואלפי הורים וילדים, וזאת המטרה. אז אנחנו ממש לקראת סיום, אני רוצה לשאול אותך, בילה, שמענו את הערכה הפסימית של עורך הדין כניר, הערכתך לאן, איך אנחנו נמצא את עצמנו בעוד שנה? אני מאוד מקווה שכבר בעיצומו של החוק, אני מניחה שלא הייתי הפחתה מאוד גדולה, כי יהיו עוד הרבה מאוד מהקליינטים שיגיעו אחרי שעורכי הדין יגידו להם, לא לשתף פעולה, כן לשתף פעולה. בשלב זה הרבה מאוד עורכי דין לומדים גישור, אני מבינה שבאמת רובם פנו, ונפנה אליהם הרי את האנשים. אנשים לא באים אלינו לגישור, הם באים לקבל את המידע, לעשות חושבים, להתייעץ גם על התהליך, לקבל עוד מהפסיכולוג אצלנו, פסיכיאטר, לפעמים, ואנחנו נמליץ להם על ההפניה, אם הם כן מתאים להם גישור, או שהם... המערכת בכל הארץ, עד כמה שאת יודעת, ערוכה כבר מהחודש לטפל בסיפור הזה? באוגוסט נקבל גל גדול של עובדים שעכשיו הם במהלך, גם עובדים... זה עובדים חדשים ש... אבל חדשים שמדובר על אנשים בני 40 ומעלה. כן, אבל זה הדיסיונל, ההתנסות הגישורית שלהם תהיה פעם ראשונה? היא תהיה אולי לא גישורית, אולי הם כבר עברו. הם מיד מקבלים... המון הכשרה בגישור. בהתחלה אמרת, עובדים סוציאליים לא מגשרים, בטח שעובדים סוציאליים מגשרים, גם חוק הגישור שעוד מעט צריך לבוא לפתחו התקנות, יעסקו בפסיכולוגים עובדים סוציאליים, וכמובן עורכי דין. ככה שלדעתי, אני מאוד מקווה שזה יצליח, זה מאוד נכון לאנשים שמתגשרים. תודה, במשפט קצר. אני רוצה להחזיר את עצמנו ל-2006, לאפשר לנו שהייתה סמכות לבית הדין לדון בהכל, לפתור את מרוץ הסמכויות, לפתור את מרוץ הסמכויות, כי אחרת לא נצא מהחוק הזה, גם בצורה ראויה. תודה רבה לכולכם. אנחנו, כמו שאמרתי כבר לפני זה, אנחנו בטוח נידרש לנושא, כי אנחנו הולכים לאיזה סוג של פיילוט, ואנחנו בטוח נראה את התוצאות, ואנחנו נהיה פה כדי לראות מה יצא מזה. תודה רבה לך, עורך דין כניר, תודה רבה לך, בילה אלון, תודה רבה לחברת הכנסת מועלם, תודה רבה גם לחברת הכנסת מיכאלי שהצטרפה אלינו, תודה רבה לכם שצפיתם בנו. אנחנו נתראה כאן בשבוע הבא. שלום ולהתראות.